אז מה קורה חברים, כאן עם קוקונט ביוצר חדש וראשון בערוץ, ואני לא רוצה לחפור יותר מדי, ובואו נתחיל בסרטון. המשחק הראשון שלנו, וכמו שאתם רואים אני עכשיו בצבע לבן, אז בואו נדבר טיפה, כאילו לא יודע, בסרטון הראשון שלי אני פה, אני שם, אני שחקן לא רע, לא אשקר, לא, אבל אני צריך להתרכז. למה? תראו, בעצם הסיין הזה חושב שהוא מגניב, הוא מנסה לפרוץ אותי למעלה. לא, איזה בן. אוקיי, חזרנו לחיים. ניקח מהר את זה ככה, וניקח פה TNT. אוקיי, עכשיו בעיה. נעשה משהו מגניב. אוקיי. עכשיו הסטטוס מפה. עכשיו מהר, לפני שהוא יחזור נלך לעשות עליו הייגראונד. אני מדבר כאילו אנחנו משחקים בפורטנייט, זה קרייזי. מה? הרסו לו את המיטה? מה הוא עושה? אוקיי, עכשיו אני שם לו פה TNT. נתקע לו. אוקיי, עכשיו אנחנו נגיד גרין, שזה בעיה לא קטנה בכלל. אוקיי, בינתיים עד שגרין יבוא אלינו נראה לי אפשר להגן על המיטה עוד טיפה, או אפילו אוקיי, נקנה פה עץ. אוי, הייתי קונה שיר, זה דווקא נקנה פה שירס, נשים פה את העץ שלנו. אני בשוק שעוד לא עשו לנו את המיטה, כאילו. אל תשאלו מה זה הגנה על המיטה הזאת, כאילו. בלהגן אני לא טוב. בדרך כלל אני משחק דוז. אולי אם אני אעשה עוד סרטון, אז אני אביא את חבר שלי שהוא גם טוב. אנחנו יכולים לשחק ביחד. אגב, שכחתי להגיד, אל תשכחו לפרגן בסאב ובלייק, כדי שאני אמשיך לעלות עוד סרטונים, ויאללה, בואו נמשיך בסרטון. סבבה, אחרי שאת המיטה מעצב, ואז לא רואים כן, אני לא אוהב את המוח. טוב, נקנה עוד פה טיפה כאלה, ונחכה שיהיה לנו 12 גולד. 3 hours later. אוקיי, יש לנו 12 גולד, נקנה פה את האיירון, ארמור, ועכשיו נלך לפה לדיימונדים. אוקיי, עכשיו יש לנו את הדיימונדים, בואו נראה. 4 דיימונדים, זה מספיק אני חושב לשרפנס אולי. כן, יאללה. עכשיו בואו ניקח פה טיפה איירון, ניקח, נעשה ככה. אוי. מה קרה פה עכשיו? ובואו נתחיל להתקדם לאמצע. אוקיי, עכשיו אנחנו באמצע, אני רוצה טיפה אמרלדים. ניקח. עכשיו בואו נעלה למעלה. לקחתי. אוי לא, נראה לי יש פה בדיסטרויד בשבילנו. לא טוב, לא טוב בכלל. טוב,
אני אוותר על המיטה. עכשיו. Stop it. Get some help. בוא נלך לכאלה שבנו כבר לאמצע, כמו בלו. בלו. אוי, לא. פאק. לא טוב, לא טוב בכלל. מה זה? לא בנו לאמצע אף אחד. וואו. יש לי פה את האיירון וזה. אוי לא. לא טוב. איזה קומבו אחי. יא אפס. מה, איפה הגולדן אפל שלי? לא, מה? לא מאמין לך. בואנה. זה אוקיי, התחלנו משחק. אוקיי. זה יפה. אוי לא. זה הולך להיות משחק מעצבן בגלל הגנרטור. מעצבן הג'נרייט. אוקיי, בוא נראה אם יש שכנים. איפה? מה? אוי אבוי. אוקיי. איזה לגים יש לו, איזה גרוע! איזה אפס! let's go. אוקיי. עכשיו בוא נשלח. לא לבלו. ככה את הדיימונדים שלנו. נקנה לנו פרוטקשן. אימא'לה, הייתי בטוח אני נופל. ונקנה לנו פרוטקשן. ונקנה גם טיפי. יאללה. אוקיי, רגע, בוא נקנה IL או אירון. כזה סורד כזה. ונחזור לאמצע. ונלך לבלו, חברים שלנו. היי, בלו כבר בא לפרוץ סתם. עשתה לנו עבודה קלה יותר. משהו לא יודע שיש לי את זה. וואו, אני גרוע קצת יפה. לא! אני אקח פה גולדן אפל, כזה. בוא נראה יש לו TNT. אבל לא מופתע אם יש לו. אומייגאד. לא מאמין. אוקיי, אני חושב שאני אסיים את הסרטון שלנו פה, כן, נתראה בפרק הבא. יאללה, ביי ביי.